שלום, אני מאיה בז'רנו, ואני רוצה לקרוא שיר של שלמה אבן גבירול. זה שיר מופתי בעיניי, ודוגמה מאוד מושלמת כמעט, בין שיר טבע שמתאר שקיעה של סוף יום, לבין שיר קינה. אם יפי ההיחלצות המאפיינת את שירת ימי הביניים. ראה שמש. ראה שמש לעת ערב אדומה. כאילו לבשה תולה למכסה, תפשט פעתי צפון בימין, ורוח ים בארגמן תכסה, וארץ עזבה אותה ערומה, בצל הלילה תלין ותכסה, והשחק אזי כדר, כאילו בסק על מות יקותיאל מכוסה.